בוקר טוב, אנחנו מקווים שלקחתם את הקפה או את התה, ואתם יושבים עכשיו בנינוחות. אנחנו מאוד ממליצים כן לפתוח מסך ולראות, כי לא רק לראות אותנו, שהתחתכנו בשבילכם הבוקר, אלא גם כדי לראות את המצגת, כי יש בה דברים מעניינים, והיא תלווה אותנו לאורך הוובינר. אז מי שיכול ולא נמצא באיזה פקק או בין לבין דברים אחרים, אז מומלץ באמת לפתוח את המסך. מתחילים? יאללה. יאללה, מתחילים. אז שוב בוקר טוב לכולכם, וכיף שאתם פה. שמי ריקי מוזס, ואיתנו פה היום דוקטור דר פלג. היי, תודה שהזמנתם אותי. אחלה. והוובינר שלנו היום הוא בעצם הוובינר השני. הנטר, חברת אקזקיוטיב סרצ', איתור וגיוס בכירים, שקיימת כבר למעלה מ-16 שנים, ועוסקת בבניית הנהלות, איתור האנשים הנכונים להנהלות הצומחות. הוובינר הקודם שלנו היה עם שני מנג'ינג פרטנרס מקרנות מובילות, ומנכ"ל ישראלי שיושב בארצות הברית, ודיברו על מה זה לבנות הנהלה בסטארט-אפים צומחים. והיום אנחנו רוצים קצת להסתכל על בחירת ואיתור האנשים הנכונים מתוך הארגון, מחוץ לארגון, כדי לבנות את ההנהלה. אנחנו כולנו מבינים האנשים הנכונים יכולים להתחלף, האנשים הנכונים בעקבות פריחת החברה עשויים להיות אנשים אחרים ממה שחשבנו, קידום פנים ארגוני, אנשים חיצוניים שאנחנו מביאים מתעשיות אחרות. אנחנו צריכים לבנות את ההנהלה, ואנחנו צריכים לחשוב מי האנשים המתאימים, ובעצם מה שאנחנו רוצים לקבל זה עוד כלים תומכי החלטה. והפרופילאות העסקית מדברת בדיוק על זה. אז שמי ריקי מוזס, אדוויזורי בחברת הנטר, ו-VPHR בקרן הון סיכון בשם JVP, מסתכלת הרבה מאוד פעמים על בניית הנהלות, גם בתפקיד הנוכחי וגם בתפקידים אחרים. אז אני יודעת שיש פה מנהלי משאבי אנוש על הוובינר איתנו, אבל לא רק, יש פה גם לא מעט מנהלים בכירים שהיום מסתכלים על ההנהלה שלהם. ודוקטור דר פלג, שיציג את עצמו. דר? היי, נעים מאוד. אז שוב, תודה רבה ריקי שהזמנתם אותי. אז כן, אני דר. אני עד 2016 הייתי ראש מעבדה במדור לפסיכולוגיה חקירתית, שזאת יחידה מיוחדת במז"פ. ובעצם עד התקופה הזאת התעסקתי בדברים שקשורים ביישומים פסיכולוגיים לחקירה, כמו אבחון מהימנות, כמו אפילו פוליגרף, שיטות תשאול מתקדמות, אבל אנחנו פה נפגשים בגלל הפרופיילינג, ואני בעצם העד מומחה למיטב ידיעתי היחיד במדינה, שמגיע בזמנו, אז הייתי עוד מגיע לבית משפט, ונותן פרופיל אישיותי של אנשים, על סמך ההתנהגות שלהם בהקשרים האלה. אני הלכתי ועשיתי דוקטורט, תואר שלישי בפסיכולוגיה חברתית, מחקר, פסיכולוגיה של כלכלה התנהגותית, ועשיתי גם תואר שני במשפטים. וכיום יש לי חברה שעושה פרופיילינג, היא עושה פרופילאות עסקית מהסוג של מרחוק, לפי איך שאנשים מתנהגים ברשתות. ואני רוצה להגיד ככה, א' זה, ונדבר על זה הרבה, זה ממש מדע, כלומר, רגל אקדמית, רגל פרקטיקה. וב' מה שתשמעו היום זה משהו אמיתי שקורה, זה לא ניסוי, זה לא התחלה, זה לא פיילוט, יש לקוחות, יש בפיננסים, ויש בקימונאות, ויש באנרגיה, ויש בתקשורת, וטכנולוגיה, וקצת ניהול סיכונים. אז זה משהו, אתם מצטרפים עכשיו למשהו שבהמראה מאוד מאוד גדולה, אבל הוא כבר קורה. בעולם ובארץ, כן? בעולם... כל הסיפור של פרופילאות עסקית הוא גלובלי, הוא לא... כן, לצערי הוא לא רק שלי. אני חושב שבארץ הוא די כזה עוד קטן מאוד, אבל כן, נגיד בריטניה, איטליה, ארצות הברית, כאילו מערב אירופה, זה ממש שמה. יש גם קצת, אני רואה גם במזרח אירופה, זה מתחיל, אבל כן, זה משהו שהוא עולמי. אוקיי, יופי. טוב, אז מתחילים רגע. אז דיברנו ככה בהתחלה על בניית הנהלה, ולמה היא קריטית? כולנו מבינים שההשפעה של הנהלה על ההובלה של החברה, על ההצלחה, על העמידה באתגרים, על הרזיליאנס של החברה, לשרוד
את האתגרים בסביבה המטורפת והמשתנה שלנו, בטח בשנים האחרונות, היא קריטית. אנחנו צריכים להבין לא רק אם האדם מתאים לתפקיד, אנחנו צריכים להבין איזה שילובים עובדים טוב ביחד. כי יכול להיות שהבאנו טלנט נהדר לתפקיד ה-CMO, אבל איך הכימיה תעבוד עם האנשים האחרים בתוך ההנהלה, היא כמובן קריטית. איפה עשויים להיווצר מתחים וקונפליקטים, ואיזה דפוסים דורשים מאיתנו תשומת לב מראש לגבי האנשים שאנחנו הולכים לגייס או לקדם, או לשים אפילו בתפקידים אחרים. רובכם מהרשימה שראיתי נמצאים בחברות עסקיות, וכמובן בחברות מהסוג הזה, לא תמיד ההתאמה לג'וב דיסקריפשן תואמת אחר כך את מה שהדברים יעבדו בסופו של דבר, ובחלק מהתפקידים אנחנו גם מזיזים אנשים בתוך הארגון מתפקיד לתפקיד, ובעיקר בעולם הצומח שלנו, מה חסר בצוות הקיים. גם קורפורייטס, חברות צומחות, חברות גדולות, מתמודדות היום עם מה החלקים שחסרים לי, לא רק דייברסיטי לשם המילה, אלא מה החברה היום צריכה כדי לעשות את הצעד הבא, וגם פה, מי האנשים הנכונים עם התכונות, עם הדפוסים, מעבר לאקספיריינס שלהם, הם אלה שיביאו את הערך המוסף ויחזקו את ההנהלה הקיימת. אז אני אוסיף על זה שזה באמת, כמו שאמרת, ה-job description הוא מאוד חשוב, ולפעמים אני מקבל פנייה מחברה שה-job description הוא באורך של חוברת שלמה, עם כל מיני תכונות ותת תכונות, ואם זה דח"צ או דירקטור או מנכ"ל או סמנכ"ל וכדומה. אבל באמת נראה שיש עוד מקום לעוד זווית. זאת אומרת, מדברים על הפרמטרים, אבל כאילו לא מספיק יש התעסקות בדינמיקה שיש כרגע, בסיטואציה הנוכחית, מי הנפשות הפעולות, איך הכוחות עובדים אחד בין השני, ואז יש את העניין של להכניס את החתיכה הנכונה הזאת בפאזל. כי יכול להיות שכל אחד בפני עצמו יכול להיות מדהים, אבל יש משהו בדינמיקה הזאת. אז צריך רגע להבין את הפרופיל הפסיכולוגי של הקבוצה, שאליה מתלבש אותו חלק, או שרוצים להלביש כדי שזה ישב הכי טוב, וגם לאורך טווח. אז אני כבר אגיד עכשיו שהפרופילאות מתייחסת המון לקונטקסט. זאת אומרת, היא לא רק מנתחת משהו קבוע כמו משתנה אישיות, היא גם מנתחת את הקונטקסט עכשיו. מה קורה כרגע בסיטואציה הנוכחית, בדינמיקה הנוכחית, ומה חסר שם כרגע. אוקיי. אז כשאנחנו מדברים על האנשים הנכונים בהנהלה שלנו, אנחנו קודם כל מסתכלים כמובן על גיוס ומינוי של מנהלים בכירים בתוך הארגון. שוב, הרבה פעמים אנשים ינועו בקידום פנימי או בתזוזה פנימית בתוך הארגון. כל טעות במינוי הזה, בין אם זה אדם שבא מבחוץ, גם אם הוא עבר רפרנס צ'ק ובקראונד צ'ק וקייס סטאדי, כל טעות כזאת באבחון עולה לנו כמובן מיליונים, וטעויות דרמטיות. יש לנו את הכלים המסורתיים שכולנו מכירים, קורות חיים, רעיונות והמלצות. שום דבר לא בא לפסול משהו אחר. אנחנו רק אומרים, הכלים המסורתיים בעולם המשתנה, הם לא פקטורים שמספיקים to move on ולהחליט על ההחלטה הסופית. אנחנו צריכים עוד כלים תומכי החלטה. אז אם ב3-4 עשורים האחרונים יש כמובן התווספו מכוני אבחון ומבחנים קוגניטיביים ודיגיטליים אישיותיים שנותנים לנו עוד כלים כדי להבין מי הבן אדם שלפנינו, מעבר לרעיונות שכולנו יודעים שיש להם תוקף ומהימנות מאוד נמוכים בגלל הסובייקטיביות שבהם, אנחנו מחפשים כלים תומכים משלימים, ובגלל הפוטפרינט הדיגיטלי שיש לכל כך הרבה אנשים ברשתות, ותכף דריה יעמיק בהם, אנחנו רוצים לקחת את הנוכחות הדיגיטלית, את הדברים שנמצאים ברשת, להביא אותם לתוך תהליך האבחון והמיון, ולהפוך אותם לכלי משלים. כמו שדר אמר, מדובר במדע, לא אסטרולוגיה ולא מדע מבוסס תמונות, ועכשיו אנחנו נצלול ונעמיק. כן, אז אני אגיד רק לגבי זה. הכלים שקיימים, חלק מהכלים קיימים כמעט 100 שנה. ולא רק אתה מדבר על רעיונות, למשל. רעיונות או מבדקים או מבחנים. אני גם אומר את זה בתור מישהו שבונה שאלונים, אפילו לסטארט-אפים, אפילו לדברים חדשים.
צריך להבין, קודם כל, שבאמת אנחנו מדברים היום על כלי משלים, כלי שנותן זווית נוספת. אתה לא יכול לוותר על רעיונות, כי אפילו, תכף רגע נדבר על מגבלות, אתה לא יכול לא לשבת עם הבן אדם ולהכיר אותו. אפילו רק לצורך הכימיה ביניכם, זה חובה. אבל having said that, אני אומר, יש עניין של מגבלה. זאת אומרת, יש משהו סובייקטיבי כשאתה יושב עם מישהו, וזה איפה זה פוגש אותך, והערכים שלך, והשיפוטיות שלך, וכל מיני היוריסטיקות כאלה ואחרות. ויש, בכל מה שקשור במבדקים או מבחנים, יש את מה שנקרא דיווח עצמי ורצייה חברתית. אנשים מתכוננים לזה, יש אפילו מכונים שמכינים אותך לזה, ויש פסיכולוגים ופסיכולוגיות שמכינות אותך לזה. ואז הדגימה לא בהכרח כזאת אותנטית. היא לא בהכרח כזאת אובייקטיבית. חייבים עוד משהו שקצת מרחיב את הסקופ ונותן זווית אחרת, כדי להשלים לתמונה הרבה יותר מלאה. בסוף, טעות פה בהחלטה יכולה להיות קטסטרופלית. אז זה הדגש על הפרופילאות. אוקיי. אנחנו רוצים לשאול שאלה, נכון? אנחנו עכשיו רוצים לשאול שאלה לקהל הרחב, בהקשר בדיוק למה שדיברתי כרגע. יש לכם פה שלוש אפשרויות, בעצם 3 אופציות. אחד זה מבחני אישיות, השני קורות חיים, והשלישי זה פנים של רכב של מישהו או מישהי. ואנחנו פשוט שואלים, בצורה הכי אינטואיטיבית שלכם, מי לדעתכם מספק את האינדיקציות האישיותיות הטובות ביותר מבין 3? אנחנו רוצים לעשות הצבעה. ברגע אחד מתן נסתכל על התשובות בצ'אטים, אז יש לכם פה תמונה אחת לאלה שנוסעים בדרכים ולא רואים. תמונה אחת זה מבחני אישיות, דיברנו עליהם, יש כל מיני מבחני אישיות כאלה ואחרים. רובנו מכירים את העץ והבית, אבל לא רק השלמת משפטים וכו'. קורות חיים ואת פנים הרכב. 1, 2, 3, הצבעה מהירה, מי מספק את האינדיקציה האישיותית הכי טובה לאדם שכרגע מועמד לתפקיד אצלכם בעבודה. יש פה רוב כמעט מוחלט לפנים הרכב, מעט עונים גם מבחני אישיות. אוקיי. אבל רוב מוחלט לפנים הרכב? 70% אומרים פנים הרכב, 30% בערך מבחני אישיות. כנראה במיוחד לפנים רכב נקי כל כך כמו בתמונה. כן, הוא מאוד... זה מעיד מאוד על הבן אדם. נכון. כי רובנו אין לנו כזה רכב, אין לנו כזה פנים רכב, אבל לגמרי. אני בדמיוני, יש לי פנים רכב כזה, אבל הילדים שלי פוסלים את הדמיון הזה. אוקיי. אני אגיד ככה, קודם כל אני שמח שאתם אומרים את זה, שהרוב הוא בכיוון הזה, כי אתם כבר מזהים את הזווית ההתנהגותית, המשהו האותנטי, היומיומי שיש לאנשים, בשונה נגיד ממבחני אישיות או קורות חיים, שכמו שאמרנו, זה דגימה מסוימת של בן אדם, שאתה תופס אותו בחייו, וזה חצי שעה, וכמה זה משקף את כל החיים שלו, ומי שהוא ביום-יום, או איך הוא יתנהג כשיש לחץ, או כשדברים השתנו. כל הזמן מדברים היום בתקופה הזאת על צורך באג'יליות, וצורך להתאים את עצמך לדברים משתנים. קשה לקבל אינדיקציה אמיתית עם הכלים האלה בלבד. חייבים עוד משהו, חייבים עוד איזה אספקט. והאספקט הזה של, נגיד, להסתכל למישהו בפנים הרכב, אתה פשוט, כמו שהחיים עצמם, אתה לומד ממש עליו, ויש, אני אומר, הפרופילאות, למשל, סתם, פנים רכב, עוד צריך לבדוק את זה, אבל עשו פרופילאות מבוססת מדע על כל מיני דברים, על המקלחת של הבן אדם, על חדר השינה שלו, ווואי, איזה דברים מצאו, איזה קורלציות, הרבה יותר טוב מכל מבחן אישיות. מדהים. אוקיי? אז זה אחד. ויש לנו עוד מבחן בשבילכם. אתם רואים בתמונה מספר 1 קעקועי גוף, כן? כולנו בעשור האחרון רואים את הקעקועים ואת הטרנד. עוד ועוד, כן. עוד ועוד ועוד ועוד, בוגרים, צעירים, you name it. רעיון עבודה, ושיחות ממליצים. אני תמיד אומרת, שיחות ממליצים כן הם, ב-99% מהמקרה הם ימליצו. כן. אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון. אז 1, 2, 3, קעקועים, רעיון עבודה או שיחת ממליצים. מתן, תאסוף לנו בסטטיסטיקה כמו באירוויזיון, אפרופו האירוויזיון של אתמול. קולות הקהל כן. זורמים פנימה. באמת שפה אין משהו מאוד מוחלט, יש הרבה כאלה שאומרים אחד, אבל יש גם לא מעט שאומרים גם רעיון עבודה ושיחות ממליצים. וואלה. ממבט, מה שנקרא לא מייצג, נראה שיש רוב למספר 1 או 2. אוקיי, מעניין. אז זה באמת, לקחתי את זה קצת יותר רדיקלי, כאילו לקחנו את התמונה הקודמת שכזה באיזי, ועכשיו קצת נכנסנו יותר.
אז קצת יותר קשה ללעוס את זה, נכון? כאילו, בכל זאת מה הרעיון? אז שוב אני אומר, זווית משלימה. לא לוותר על רעיון, אי אפשר לוותר על האינטראקציה. אם אתה הולך לעבוד עם הבן אדם, כדאי שתפגוש אותו וכמה שיותר. אתה גם יכול לשאול שאלות גם מצביות, שאלות התנהגותיות, מאוד משמעותי. ממליצים, כמו שאמרת, מאוד יפה, ממליץ אתה תתקשר, הוא גם נתן לך אולי את המספר, אני לא יודע, הוא ימליץ, הוא לא יגיד, תשמע, טוב שהתקשרת, אל תיקחו אותו וכן הלאה. אני גם אגיד עוד משהו על ממליצים, אתה מקבל תמונה מאוד סובייקטיבית של האינטראקציה שהייתה ביניהם, או של מה שהיה שם בעבודה וכדומה. קשה יהיה לקבל משהו יותר רחב, יותר אותנטי, ולכן קעקועים שהם הרבה פעמים מביאים משהו כאילו של דברים שאנשים עברו, או איזה משהו מהילדות שלהם, או משהו כזה מאוד משמעותי, יש שם ממש פתח למישהו שהוא הם. ולכן יש לזה, זה יכול להיות גם פתח לשיחה, אם זה מתאים כמובן, אבל זה חלון מאוד מאוד משמעותי למציאות של האנשים האלה. יש מראיינת מנוסה פסיכולוגית תעסוקתית שאני מכירה, שאומרת, סיפרה לי שבשנים האחרונות, מכיוון שכל כך הרבה אנשים צעירים מגיעים לרעיון עם קעקועים, ככה היא פותחת את חלק מהרעיון. ספר לי רגע, אני רואה פה קעקוע של פרח על פרק כף היד. ספר רגע על הקעקוע הזה. אז זה באמת אחלה פתיח. ואז יש האדם שהרבה פעמים מגיע לתוך רעיון קצת נוקשה, קצת מתוח, פתאום גם נפתח וגם איזה פתח לעולם קצת יותר אישי. אני מאוד מסכים, אני חושב שוב שזה... למשל, אני גם היום מנהל את התוכנית לפרופילאות עסקית, שגם ריקי תהיה שם, נמצאת בתל אביב, שתוכנית אוניברסיטאית מאוד מאוד שווה, ובאמת אחת מהסדנאות שאנחנו רוצים לעשות בעתיד, זה על ניתוח אישיות לפי קעקועים. רק זה, כאילו, איך אתה מנתח את האישיות של בן אדם לפי הקעקועים שלו. אני אגיד לכם עוד משהו מאוד מגניב שמצאו על זה, ודרך אגב, זה לא רק על קעקועים, זה לא רק התוכן עצמו, אלא לאן הוא מופנה. זאת אומרת, האם אני שם קעקוע כולם אמורים לראות, ואז זה איזשהו צורך רגשי שאני רוצה לנהל איתו אינטראקציה מול העולם החיצוני, או שזה במקום יותר מוצנע בגוף, ולכן זה משהו שלי פנימי, ואני לא רוצה לנהל איתו אינטראקציה חיצונית. זה כמו שאנחנו מדברים על פרופילאות, שאנחנו אומרים, האם התמונות שיש לי של המשפחה שלי, הן נמצאות כאילו כלפי חוץ, ואני רוצה שהמקום עבודה יהיה משפחתי, או שזה משהו פנימי, ואני רוצה את זה אליי, ואני לא רוצה את האינטראקציה הזאת חיצונית. זה ממש ממש מוכח מחקרית, שזה צורך רגשי ולאן אני משדר אותו, זה מאוד חשוב, לא רק המה, אלא האיך, ועל זה נדבר. אוקיי. אז אנחנו מדברים על מקורות מידע ברשת, זה בעיקר מה שהחברה שלי נגיד עושה היום. כל מקור מידע היום ברשת נותן אינדיקציה אישיותית מאוד מאוד מעניינת, מכיוון שנגיד לינקדין שיכול להישמע כמו סוג של קורות חיים כזה מאוד משעמם ומאוד מובנה, ואפשר לשנות אותו, עדיין הבחירה של האנשים, אפילו המורפולוגיה של הטקסט, איך אתה בוחר, אפילו מתי אתה עובר שורה, אתה רושם את הציונים שלך בתואר, כולל נקודה עשרונית, 96.5, אוקיי? יש אנשים שרושמים את זה. זה מאוד מאוד מלמד על האישיות. אם אתה מתנדב, איפה, איזה מילה אתה בוחר להציג את עצמך לפני מה? כאילו, מה הבחירות שלך? יש בפן המדעי הזה, ספירת מילים, bag of words. אם מילה מסוימת או דפוס מסוים מילולי חוזר על עצמו, זה אומר משהו שיותר משקל אישיותי נמצא בתכונה מסוימת. אז יש אפילו כאילו ספירת מילים, כאילו אפרופו AI שעוד נדבר על זה. אפרופו מדע ואפרופו AI. דרך אגב, אני רואה יותר ויותר אנשים, אפרופו ההתחזקות של הלינקדאין בשני העשורים האחרונים, ובמיוחד ב5 שנים האחרונות, כל הסיפור של טייטלים ומה עשיתי ואיזה הישגים. כן. גם אתה מבין שדרך הדבר הזה העולם מאתר אותך, אפרופו גיוס בכירים. אני יותר ויותר רואה טרנד, מעניין אם שמת לב אליו, של אנשים שמנהלים בפייסבוק ובאינסטגרם סוג של חיים אישיים, ובלינקדאין את החיים המקצועיים, ואפרופו איסוף מקורות מידע, כשאתה בא רגע להסתכל על הפרופיל, אז רק רגע נדייק פה עבור המקשיבים שלנו, זה לא שמסתכלים על הלינקדאין ורגע אחד מאבחינים את התמונה ומה הטקסטים ואיזה פוסטים שם, אוקיי, הבנו מי הבן אדם. אלא אנחנו מסתכלים על מקורות מידע רבים ברשת, וגם אם לבן אדם אין אינסטגרם וטיק טוק, אז יש לו פייסבוק, ובו נזכור שהמקורות מידע האלה הולכים 20 שנה גם אחורה, ומה הייתה ההתפתחות, ואיזה תמונות, ואיזה טקסטים הוא בחר גם במסלול האישי וגם במסלול המקצועי. צריך את ריקי בתור המשווקת שלי, זה ממש מאוד נכון.
א', אמרת משהו סופר נכון, אנחנו מסתכלים למשל, האם הבן אדם הוא כל פעם בתפקיד שונה בכל רשת. זאת אומרת, האם פה באמת בלינקדאין אני יותר מקצועי, בפייסבוק אני יותר אישי, משפחתי, חברתי, בטיקטוק אני נותן דרור לכל מיני כישרונות או דברים כאילו... או בטוויטר או בכלל. כן, טוויטר. דרור לכל המחשבות. נכון, משהו יותר אולי פוליטי, ויש את האינסטגרם, ואני אגיד לכם, יש אפילו היום פרופילאות של איזה פילטרים אתה שם באינסטגרם, זה כאילו, ומה זה אומר על האישיות שלך. זה הגיע מאוד מאוד רחוק. בתמונות זה הגיע לרמת הפיקסל. אז גם כשאין הרבה מידע ברשת אחת, בסוף המידע הזה, א', הוא מאוד מאוד משמעותי. יש מחקר ענק שנעשה על עשרות אלפי אנשים, שהוכיח שהתמונה שלך שאת שמה בפרופיל, אפילו בוואטסאפ, אומרת על האישיות שלך יותר מאשר מבחן אישיות שתמלאי איזה חצי שעה. אוקיי? אז כל רשת אנחנו מסתכלים ומשווים ורואים דפוסים, מה חוזר על עצמו, מה משתנה, לא מסתכלים ואומרים על משהו אחד בלבד. אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, אבל כבר נגעת, אז אני חוזר על זה. אז כן, הרשתות. טביעת אצבע דיגיטלית. אוקיי, אז הנה, טביעת אצבע דיגיטלית אחת, שלי למשל, או לא למשל, כמה אפשר להסיק מפוסט אחד של בן אדם? אז שוב, אנחנו עושים ריבוי של השוואות, אבל בכל מקום נמצאת מה שנקרא חתימה אישיותית, איזשהו צורך רגשי שרץ איתנו וחזק מאיתנו. כולנו יש לנו איזשהו צורך בעקביות. אנחנו רצים על איזושהי דמות מרגע שהיא התבססה, ואנחנו, קשה לנו מאוד לשנות. אז מה אפשר ללמוד עליך מכאן? אני יודעת שזה רק, אנחנו לוקחים רק איזו אובזרבציה קטנה, אבל שמת מאחוריך 99%, שזה החברה שלך. כן. אתה נראה עם חולצה מכופתרת, ויש פה, אתה יושב על ספה באיזשהו פוסט שהעלית עם מיניונים, נכון? כן, אבל אפשר לראות שהרקע הוא כזה מצולם ועוד מבוים, אז כאילו הנושא של השליטה יש פה. מצד שני, יש פה גם את הרצון להכניס איזושהי כלילות, וזה להכניס משהו כאילו כזה ששובר טיפה את הקרח. אולי איזשהו צורך כזה מאוד מאוזן, בין שליטה לבין משהו כזה יותר קליל. אני חושב שזה מאוד מאוד מאפיין אותי, ובלי לשים לב, או אם לשים לב, לדעתי בלי, זה מופיע ככה גם בתמונה. יש פה, אפילו אם תסתכלי את הפוסט עצמו, שאלה של, כאילו כתבתי שאלה של מינונים או מיניונים, אוקיי? זה מין משחק מילים, אני מאוד אוהב תשבצי היגיון, אז זה גם מסתדר. שבעצם האישיות, וזה גם מתבטא פה אפילו אצלי, זה כל עניין של עוצמות. אתה רואה עוד תמונה של מנכ"לית, עוד תמונה של מנכ"ל בלינקדאין וזה, הכל נראה כזה כמו איזה פס ייצור, מאוד קשה להבדיל באישיות. נכון. אבל אם אתה מסתכל על קו של, אם אתה כבר רואה אלפים ואתה יודע להבחין בניואנסים הקטנים, אז השאלות של התכונות הן בעוצמות. מי עוד יותר מחויית? מי כפתר עד הסוף ונחנק? טוב, לא על פי זה אתה מחליט, אתה רואה את התמונה, אתה רואה את הטקסט, אתה רואה את הפוסטים, אתה רואה כל מיני דברים, ומתוכם אנחנו מוציאים. כי כשאנחנו אומרים כפתור בחולצה, אנשים מקשיבים ואומרים, נו, באמת, לפי איך כפתרתי את החולצה, החליטו אם אני מתאים או לא, אז רגע אני שמה דיסקליימר על הדבר הזה. נכון, אבל הרעיון הוא באמת, שאמרת את זה קודם, אז עכשיו אולי זה זמן טוב לחזור על זה. אתה רואה, ואתה רוצה לראות דפוסים. זאת אומרת, ראית משהו אחד, בפרופילאות טובה, אתה לא ישר שופט. אנחנו נדבר על זה. אתה נוטד, רושם. רק דפוסים שחוזרים על עצמם בעוד רשתות, גם בטקסטים, גם במטה-דאטה, באיזה שעות אתה עונה למי, איזה לייקים יש לך, אפילו הפרופילאות הגיאוגרפית שלך, של איפה אתה מסתכל, הכל שמה. רק אז אתה מגיע למסקנה כזאת או אחרת, של למשל עם הכפתורים, זה השליטה, או הצורך באישור חברתי, דברים מהסוג הזה. אז באמת יש עניין של, אמרת את זה גם קודם, ברשתות יש ציר של זמן, אז אפשר לראות אנשים גם מ-2007, בתאילנד, איך הם התפתחו, יש שם דברים וקווים לפני המשפחה, אחר כך עם משפחה. מה הם לובשים? מה הם לובשים, באיזה סיטואציות, אפילו הציפורניים. זה נהיה, זה בריכת מידע אדירה. אוקיי. אז רגע, מה זה הפרופילאות העסקית? בגדול, כמו שאומרים בסדרות כאלה ואחרות, it's just noticing behavior. אוקיי? פרופילאות עסקית היא מדע אבחוני של ניתוח התנהגות. אנחנו מדברים על, קודם כל, אבחון, אבל גם ייעוץ אסטרטגי, כלומר, יש בה פן שהוא מאוד מאוד פרקטי. היא לא רק אומרת את הצורך של בן אדם באיזה דמות או משהו כזה, אלא מה עושים עם זה תכלס עכשיו, אוקיי? אז זה ניתוח התנהגותי. וגם איך זה משתלב, בהנחה שאתה מכיר את הארגון שאליו אתה רגע מייעד את האדם הזה, גם איך האדם הזה יכול להשתלב בתוך ההנהלה הקיימת ובתוך ה-DNA התרבותי. ברור, אז אתה עושה לנו כבר את הפריימינג הנכון, זאת אומרת, אחרי שאתה מבין את
הפרופיל האישיותי של אותו בן אדם, אתה חייב לראות איך זה מסתדר עם ה-DNA, עם התרבות, עם האנשים ספציפית עכשיו, או השינוי שרוצים לייצר, נגיד שיש צוות שרוצים לקחת אותו לכיוון מסוים, הייתי בחברה גדולה שייעצתי לה, והצוות היה מאוד כזה פרווה, כאילו מאוד כזה אריסטוקרטים וזה, וההנהלה הראשית למעלה אמרו, די, אנחנו רוצים רוטוויילרים, נמאס לנו. אז אתה מביא רוטוויילר. ואז אתה אבל עכשיו איך הוא יסתדר עם האריסטוקרטים? איך הוא מסתדר עם כל הפודלים שזה, אתה רוצה לראות שזה צריך להסתדר, אז אתה אפילו, זה עד רמה של את מי אתה מזיז על השולחן. זאת אומרת, פרופילאות עסקית בניתוח התנהגותי, זה לא רק HR, זה לא רק, זה psychological due diligence, זה M&A, זה רכישות, זה ניהול סיכונים, זה פיננסים, זה משא ומתן. זה איך לבוא לפגישה כזאת ולשבת מהצד, לגעת, לא לגעת, איזה בדיחות כן או לא, לאחר אפילו או לא. עד כדי כך הפרופילאות מגיעה. אוקיי? בתוכה אנחנו מדברים היום על הניתוח אישיות מרחוק, שזה הדגש על רשתות חברתיות. אני חושבת שבעולם שבו אנחנו נמצאים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שלא להסתכל על דיגיטל פרזנס, נוכחות דיגיטלית. גם אנשים שעד לפני 10, 5, 7 שנים לא היה להם לינקדאין, לא היו מחוברים טוב, פייסבוק זה יותר הדור שלנו, אבל אין אפשרות שאנחנו לא נסתכל על הבן אדם הזה בכל מיני זוויות באספקטים הדיגיטליים ובנוכחות הדיגיטלית. אני זוכרת כמנהלת גיוס באמדוקס, של התפקידים הבכירים, היינו מסתכלים קצת, ובחלק מהמקרים היינו מגלים דברים מוזרים. היה לנו מועמד לתפקיד בכיר, שגילינו שיש לו 3 פרופילים שונים, ובכל פרופיל הוא מעלה משהו אחר. אז זה היה כזה... פיצול אישיות כזה. בדיוק, זה היה לפני כמעט 7 שנים, ואני זוכרת כשבאנו לחלק מהמנהלים ודיברנו על זה, אמרו, וואו, לא לפי הפרופיל שלו בפייסבוק אנחנו נחליט. אבל עברו כמה שנים מאז, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להתעלם מהמידע הזה. זה מה שאנחנו אומרים. נכון, אז אני אומר ככה בפרופילאות עסקית, כולנו מסתכלים ברשתות, אל תתחסדו, אנחנו פשוט יודעים איך לעשות את זה, אוקיי? זאת מתודה, זה מדע, זה שיטה. אם תסתכלו נגיד עכשיו על psychological profiling from social media, social web, תראו עשרות, מאות מאמרים, חלקם בסייק סייאנס, כאילו בכתבי עת מאוד מאוד נחשבים. אז מאוד, כל הזמן תזכרו שיש פה המון, כן, יכולת וניתוח ופרקטיקה, אבל יש פה הרבה גם מדע. אוקיי? אז זה לא כלי פלילי, כי זה הרבה יותר פסיכולוגי ורך ממה שעלולים לחשוב. זה לא רק שתיקת הכבשים, בקיצור. אנחנו כבר במקומות אחרים, העולם מזמן הלך לניתוח התנהגותי, למקומות אחרים, למקומות של השוק הפרטי. אוקיי? זה לא אוטומטי, וכן, זה לא טוב או רע. אנחנו גם ניגע בזה אחרי זה. אין תכונה טובה או רע. יש מאצ'ינג בין אדם לארגון, לאנשים אחרים, וזה הדגש שלנו. לא משהו שהוא מצויר או מותקף באיזשהו צבע שחור, וגם לא בצבע לבן. לא ירוק ולא אדום. אוקיי? אז עכשיו זה מאוד רלוונטי, כי אנשים מאוד רוצים להתבטא ברשת. אנשים תמיד ירצו להתבטא ברשת, במיוחד בעולם כזה שהולך ונעשה יותר ממוחשב. ואני שוב אומר, בשונה נגיד מחדר רעיונות, אנשים מתרגשים ואנשים נלחצים, או אנשים דווקא ההפך, מאוד יודעים, יש גם את המתראיינים הטובים. הוא מתראיין מעולה, אבל בפועל הוא היה פחות, זה פחות הסתדר. אז הרשת מאפשרת עוד זווית שאם אתה יודע לקרוא אותה, ולא נופל למסכות הקלות, יש שם המון, מה שנקרא, האישיות זולגת. אתה לא באמת, אולי אנשים פה חושבים, כן, אבל הרשתות זה לא באמת אמיתי, זה הכל כאילו מסכות. זה לא נכון. מוכח, יש אפילו מאמר מאוד גדול, שנקרא, Facebook profiles reflect actual personality, not self-idealization. והוכיחו, השוו את זה למבחני אישיות ולסקר של קרובים. זה היה הרבה יותר אמיתי ממה שאנשים חושבים. You can fool someone sometime. You cannot fool all the people all the time. אוקיי? אז זה לגבי זה. נחזור למצגת רגע. אז יש את הביג פייב, כי דיברנו עכשיו בעצם על התבטאות ברשת, נכון? אז בואו נדבר על מה זה התבטאות ברשת. אז יש את הביג פייב, זה איזשהו מודל, אני אגיד בכמה שניות. זה מודל מאוד מרכזי, שכל העולם של אבחון היום מדבר אותו, אז גם מי שלא מכיר, אז נעים מאוד תכירו. מבוסס מחקר כמובן של עשרות שנים. ענק, עצום. קוסטה מקריי עוד מתחילת שנות ה-90, אבל אם הולכים עוד אחורה, זה עוד הרבה אחורה ממוחצנות ומופנמות של אייזנק. כמעט בכל העולמות של האבחון מדברים על הביג פייב. חד משמעית. זה המודל. זה בעצם מחלק כל אדם ל5 תכונות אב. לכולנו יש את כולן, ורק השאלה באיזה עוצמה של האקולייזר אתה מקבל את הבן אדם, אוקיי? אז אנחנו מדברים על כמובן מוחצנות, כמה בן אדם הוא יצור חברתי ויש לו צורך בתשומת לב ולהיות במרכז הבמה.
אנחנו מדברים על מצפוניות, זה קצת לא אינטואיטיבי המילה, זה conscientiousness, אפשר להגיד לזה גם שזה מסגור או חריצות או מוסר עבודה או אחריות, אז זה בן אדם עם משמעת והתמדה וארגון וסדר וטווח ארוך, ובואו נגיד גם קצת מה הוא לא אוהב הפתעות, לא כזה ספונטני, אוקיי? יש openness to experience, כמה בן אדם פתוח לחוויה, מה שנקרא סקרן, הרפתקן, חשיבה שונה, מופשטת, רוצה שינויים, רוצה לחוות דברים חדשים. נגיד רגע משהו מעניין בינו לבין המוחצן, המוחצן גם אוהב אקשן, אבל הוא אוהב אותו מתוך צורך באדרנלין. האופנס, הפתיחות, רוצה אקשן מתוך הרפתקה, סקרנות, משהו חדש, אוקיי? יש את הרגשיות או נוירוטיות, היציבות הרגשית, כמה הבן אדם הוא חרד, כעוס. רון, תראה לנו את זה גדול. או נטייה, או שיש לו באמת איזושהי כזה עמוד שדרה רגשי יציב, אוקיי? ויש את ה-agreeableness, נועם הליכות, עד כמה הבן אדם מנומס, ובקצה שלו אפילו אלטרואיסט, ויעשה הכל בשביל אנשים אחרים, הוא האמפתי, הקשוב, הוא הפסיכולוג של החבר'ה. אוקיי? אז שוב, אין דבר טוב או רע, יש matching או חוסר matching לאיזשהו קונטקסט שיש לנו כרגע ספציפית בנקודה הנוכחית, ואנחנו נדבר על זה, אבל בעצם כל פרופיל אישיות יכול להצליח או לא להצליח, תלוי באיזה קונטקסט את שמה אותו. אוקיי? תלוי באיזו סביבה ניהולית, תלוי מהקולגות שלו, תלוי מהמנהל שלו, תלוי מהבורד שלו, תלוי בהרבה מאוד דברים, אבל אנשים, רק להבין את הביג פייב ולאנשים שפחות מכירים את המודל, זה נע על איזושהי סקאלה, נכון? זה נע על איזושהי סקאלה, נגיד בסולמות של 1 to 5, עם סטיות תקן, יש לזה אלפי סקאלות, אבל בעצם כל אחד הוא אקולייזר. אני גבוה במוחצנות אני 4, באופנס אני 2, בזה אני 3, וכן הלאה וכן הלאה. אני רק אגיד עוד משהו קטן על הפריימינג, זה רק תחילת האישיות. האישיות היא נעשית כמו משפך הרבה יותר עמוקה. התכונות זה החלק הכי דינמי. זאת אומרת שבנסיבות שונות, אני אראה את התכונה בצורה קצת שונה. יש יותר גמישות שם. ככל שאתה מעמיק באישיות, זה נהיה יותר נוקשה. זאת אומרת שערכים חזקים, או אפילו צורך אישיותי הכי חזק שלך, הוא כל הזמן יתנהג אותו דבר. אוקיי. אז רגע, איך נראה הפרופיל? פרופיל ידבר על הביג פייב, אבל הוא ידבר גם יותר לעומק, מה שהזכרתי עכשיו, על המניעים והצרכים של הבן אדם, מה הוא רוצה להשאיר אחריו, מה שנקרא, או איזה אימפקט, למשל צורך בביטחון, או צורך בסטטוס קוו, צורך בהשפעה ונראות, יש צורך אפילו דברים כמו הדוניזם ויוערה. גם זה כבר נהיה קצת יותר קשיח, אוקיי? יש המון דגש באינטראקציה, בגלל שאנחנו מודדים אנשים לפי איך שהם מקיימים אינטראקציות עם אנשים אחרים. זה אחד נחשב מהמדדים הכי טובים להבין אישיות של בן אדם, כי אנחנו יצורים בגדול חברתיים. כן, כמובן מדברים על הפערים באישיות. כשצריך וזה משהו מעבר לים, ריקי, אז אנחנו עושים אפילו פסיכולוגיה בין-תרבותית. כלומר, פתאום מישהו אמריקאי, מישהו ברזילאי, זה מאוד מאוד משמעותי. אני חושבת שזה חלק מאתגר היום, במיוחד לחברות הגלובליות, שיש להם מטה בישראל, או מנכ"ל ישראלי, ועכשיו המנכ"ל הישראלי, שרוב חייו חי בישראל, למרות שהוא עבד בחברה גלובלית, עכשיו צריך לגייס Chief Revenue Officer בארצות הברית, אז יש את הפערים התרבותיים, יש גם את הדרך שבה אני מראיין, אבל עדיין יש מרחק עצום בין היכולת שלי להבין מי האדם הזה, ופה גם נכנס הסיפור של הפרופילאות שדיברנו עליה. עכשיו, אני רוצה רגע לאתגר את המניעים והצרכים. כשאנחנו מדברים על מנהלים, בסדר, לאו דווקא בכירים, level של מנהלים, אנחנו מגבשים את ההנהלה הנכונה. הרי בהיבט של מניעים וצרכים, ירון, אתה יכול רגע להגדיל? בהיבט של מניעים וצרכים, מה באמת מניע את המנהלים בעבודה? השפעה, משמעות, חיבור לאנשים, צורך בהכרה. האם כשאנחנו מסתכלים על מנהלים, זה לא yes על כל הקריטריונים האלה? האם אנשים שמגיעים לתפקידי ניהול משמעותיים, קריטיים, בכירים, הם לא אנשים שרוצים להשפיע ושתהיה להם משמעות ולהיות מחוברים לאנשים? אבל העניין הוא, שוב, אני מזכיר, תחשבי שרלוק הולמס עכשיו עם העדשה, זה כאילו להתרכז בפנים עם המיקרוסקופ. פתאום אתה רואה את הניואנסים הקטנים. כולם רוצים איזשהו אימפקט, לעשות איזשהו שינוי וכאלה, אבל להוא יש לו דגש יותר של חדשנות, שבסוף אתה רואה שזה בא מאיזה מקום ילדותי של יצירתיות וכאלה, והשני דווקא, חשוב לו דווקא היוקרה, הרכב היוקרתי וכאלה. אתה פחות רואה את זה אולי בקריאה הראשונה, אבל אתה אחר כך רואה את זה קצת יותר טוב. עכשיו, הניואנסים האלה, פה קיבל 4 והוא 5, זה משמעותי. אוקיי? אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד ניואנסים בפרופילאות עסקית. אז נכון שעל פניו זה כמו שוב, הלינקדין, כולם בחליפות, כולם זה נראה כמו איזה שטנץ, אבל לא, הם מאוד מאוד שונים. כשאתה מתקרב עם הזכוכית מגדלת ואתה יודע איך להסתכל, ההבדלים הקטנים זה כל ההבדל הגדול. אוקיי, אני אגיד רק עוד משהו אחד.
הפרופילאות היא מאוד פרקטית. שוב אני אומר, תמיד פרק אצלנו של חוות דעת אישיותית, מסתיים בהמלצות אופרטיביות. מה עכשיו עושים עם כל הממצאים האלה? מה זה שווה שעכשיו ניתחנו אותו מפה עד טימבקטו? את צריכה לדעת אסטרטגיית קבלת החלטות מול הבן אדם לאינטראקציה הרלוונטית. אם זה HR, אבל זה יכול להיות שוב ניהול סיכונים ומשא ומתן ודיו דיליג'נס, אוקיי? הלאה. אז אין כמו דוגמה, לא? אוקיי, אז תרגיל קטן. יש פה טקסט. אנחנו בעצם, מה שאנחנו רוצים רגע להדגים, זה איך אתה עובד. כן. in a glance, לקחת רגע משהו. לגמרי. כי כשאתה מקבל מישהו שעליו רוצים לעשות פרופיל אישיותי מרחוק, ועוד משהו לציין, כי אני מניחה שאנשים שואלים את עצמם על היבטים אתיים וקומפליינס, אנחנו משתמשים רק במקורות פתוחים. אנחנו לא הולכים ועושים איזשהו תהליך שעלול להיות ברמה האתית. אנחנו מסתכלים על כל המקורות הפתוחים שהאדם נמצא שם, הוא לא הסתיר אותם מאף אחד, ודרך זה אנחנו לוקחים את המידע. יותר מזה, זה GDPR compliant איפה שצריך כמובן, איפה שצריך אפילו הסכמה מדעת אנחנו עושים, בחוזים גדולים יש לפעמים הסכמה מדעת, והרבה סיטואציות אי אפשר לקבל את ההסכמה, אבל בגלל זה, כמו שאמרת, זה הכל רק מה שפאבליק ואופן ויצא לעולם, לא מתחברים למישהו באיזה צורה, לא צורה, אנחנו בכלל לא בעולמות האלה, זה רק מה שיש ופרטי. אז אתה מקבל את המועמד, שמנו את הסיפור האתי במקום הנכון, אתה מקבל את המועמד, ובעצם אתה עובר עכשיו באמצעות כל מיני כלים טכנולוגיים, AI וכו', תכף נדבר גם על נושא ה-AI, כי הוא מן הסתם סופר מעניין, אנשים מן הסתם שואלים את עצמם, אוקיי, בעולמות ה-AI, שה-AI כותב לי את הטקסט, איזה אותנטיות ואיך היא באה לידי ביטוי, נענה גם על זה, אבל דר, אתה צולל עכשיו מעמיק, וחלק מהדברים שאתה עושה זה ניתוחי טקסט ותמונה. כן. אז יש פה טקסט לפנינו, מישהו כותב טקסט, זה טקסט מהלינקדאין שמישהו כתב? זה טקסט של מישהו מהלינקדאין, כן, מישהו שמפרסם, מישהו שהיה גם בעולמות האלה של הניהול, ובעצם אנחנו רואים פה, תראו, אין לנו יותר מדי זמן לעשות את זה, אבל ניתן לכם רק את מורה נבוכים הראשון, בסדר? יש פה את המבנה של הטקסט, אתם רואים את החלוקה היפה של השורות נבוכים, בדיוק. מדויק, אם אתם חושבים שכולם ככה כותבים, זה לא נכון. על פניו אתה קורא טקסט, אתה אפילו לא חושב על זה. אבל החלוקות פה הן מאוד מאוד משמעותיות. הן נותנות לבן אדם איזשהו שקט, אוקיי? אני רגע פותח סוגריים, אין מה לעשות, אני אוהב סוגריים. זה כמו שאתה שומע ג'אז כי אתה רגוע, או כי אתה רוצה להירגע. אוקיי? ככה כל דבר גם הפרופילאות מסתכלת. האם אתה עכשיו עושה משהו כי זה מי שאתה, או כי יש לך את הצורך הרגשי לקבל את זה חזרה. אתה הרי משדר פה משהו לעולם, אז גם מי קהל היעד שלך הוא משמעותי. אוקיי? אז יש פה את העניין הזה. אז כאילו אני אומר, הפרופילאות גם מסתכלת על המורפולוגיה של הדברים, גם על המטה-דאטה. אוקיי? ואז יש פה גם את העניין של התכנים עצמם כמובן, כן? פרט שולי. אבל יש פה את המילה התחייבויות. אנחנו מסתכלים על מילים שחוזרות על עצמם. כמובן שקוראים את כל הטקסט לעומק. יש גם את המילה, אם לא תעשו את זה בסוף זה מסתכם במשפט אחד, רואים לכם. אז יש פה משהו גם של נורמות, רואים לכם, זה גם בעניין של הפן שלכם מול החיצוני, אוקיי? אז יש פה איזושהי ערכיות, אבל יש פה גם הרבה, כמעט תמיד, וברוב המוחלט של הדברים, יש פה משהו שקצת כזה, שפה נורמטיבית, יש תשובה אחת נכונה. תסתכלי, יש פה, הוא כותב, גם יש תשובה אחת נכונה, ברוב המוחלט, כמעט תמיד. יש פה משהו כזה מאוד מחויב, ערכי, שבסוף הטקסט עצמו מסתכל על איזושהי גמישות דווקא, שהוא התאים את עצמו לסיטואציה, אבל בפועל היה פה משהו גם קשיח, והתחייבויות ועקרונות. אז צריך לראות את שני הדברים האלה. בן אדם עם הרבה מאוד עקרונות, כן. זה בטוח. ואני אומר, זה דווקא אל מול הטקסט עצמו שדיבר על הגמישות שלו. אוקיי? אתה צריך להיות מחויב וזה, אבל היה כאילו איזושהי התגמשות. אז זה מעניין לראות את הדברים האלה. אז זה ככה להסתכל על טקסט. שוב, אנחנו לא מסתכלים רק על טקסט אחד, זה לעבור על עשרות טקסטים. כן. זה כמו שאומרים לי, אתה לא פגשת את הבן אדם, זה רק מרחוק, ואני אומר, אני פגשתי אותו עכשיו שבוע ימים ברשתות. ביליתי איתו שבוע זה כמות אדירה של דאטה. בכל דרך אפשרית, וזה הניתוח טקסט, ופה אנחנו רואים ניתוח תמונה. נכון. ספר לנו רגע מה אנחנו רואים פה. אז כאילו פה בתמונה זה דווקא מעניין, כי יש פה גם עניין של איזשהו צורך גם רגשי, נכון? זאת אומרת... אנחנו רואים פה שני מנהלים בחליפה, כי אני רואה שחלק מהנאוטים אומרים שהרזולוציה לא מספיק חדה, אז אנחנו רואים פה איור של שני אנשים בחליפה, עוצמה והטקסט למעלה, עוצמה וכריזמה, או רגש והכלה. מי המנהיג הרלוונטי לעת הזו?
זאת תמונה שמישהו מנהל פרסם אותה בלינקדאין שלו. נכון, אז אני אומר, יש פה כאילו איזשהו משהו של צורך בביטוי אישי לא פורמלי, כי אתה מאייר את זה, זה מאוד מעניין היה לפגוש פתאום, פגשתי את האיור הזה, זה כאילו מפרק סיטואציות מורכבות לאיזושהי משהו יותר פשוט, זה לוקח משהו יותר מורכב שקורה בארגון, ואומר, הנה זה בגלנס אחד כאילו, וגם איור, אז זה כאילו הופך את זה למשהו קצת יותר קרוב, אבל אני אומר שזה מאפשר לו שליטה, הריחוק הזה וזה שהוא, הרי הוא יכל להצטלם בעצמו, הרי מה זה פרופילאות? זה הבחירות שאנחנו עושים. יכלנו להציג רעיון, יכלנו להתנהג התנהגות בכל מיני וריאציות, אבל הבחירות, אפילו הקטנות ביותר שאנחנו עושים, הן מלמדות על האישיות שלנו. אז אני אומר, דווקא כן, יש פה איזושהי חשיבה ויזואלית, אבל אסוציאטיבית, אבל עם שימוש בהומור, להעברת מסר, אבל עדיין זה משהו שבלי לחשוף באופן אישי. זה מבסט רגשית דרך הפשטה. זה הלכנו מה זה עמוק ורחוק, אני מה זה מצטער, כן, אבל יש פה משהו כזה, אוקיי? עכשיו שוב, רק אם זה חוזר וזה דפוסי, אבל אני פותח לכם רגע את הראש. זה לא כאילו ראיתי איור נחמד, איזה מגניב כזה, אולי יש בו משהו יצירתי ואני מדפדף הלאה. רגע, יש פה משהו. אם זה יחזור על עצמו, כמו שאמרנו, בעוד טקסטים. בדיוק, אתה רוצה לראות את החזרתיות. אולי עוד איורים, אולי זה לא האיור היחיד שלו. עכשיו אני אאתגר אתכם, אולי זה אפילו אותו בן אדם. אולי. אוקיי? תחשבו על זה, אני אשאיר את זה כצריך עיון. אוקיי. אז אנחנו צריכים לדעת בפרופילאות גם את העניין של, אתם יודעים מה טיפ אחד? לא ישר לקפוץ למסקנות. אני יודע שזה קל להגיד והרבה יותר קשה לומר, אנחנו רואים אנשים וישר מתכנסים לאיזה פרשנות, אבל אם אפילו רק נרשום לנו, 1, 2, 3, 4, noted דברים שראינו, עצם זה שלא מיד אמרנו, הוא בן אדם כזה, הוא בן אדם של שליטה, הוא בן אדם של רק לעשות רושם, הוא בן אדם של הרבה קריזמה ואין הרבה מאחורי זה, זה כבר פרופילאות יותר טובה. וזאת הזדמנות טובה להגיד שבסוף הוובינר, לאנשים שכמובן נמצאים על הקו ונרשמו, אנחנו נשלח טולקיט קטן, שהמטרה שלו הוא לתת לכם איזושהי הזדמנות להסתכל על הנוכחות הדיגיטלית של אנשים, של בני הזוג, של הילדים שלכם, של מועמדים לעבודה. אני מציע לא לעשות את זה עם בני זוג מניסיון אישי, אבל כן. אוקיי, ורגע אחד, אפרופו מה שאתה אומר, היא מציעה איזושהי אובזרבציה שלא קופצת לתוך מסקנות, אלא אומרת, איך אנחנו מסתכלים על נוכחות דיגיטלית של אנשים בצורה... דווקא ההפך, הפרופילאות בגלל הפן המדעי, אני אגיד שלמרות האינטואיציה שזה רשתות וזה כזה מאוד רדוד, ההפך, כל הקטע שלה זה אומנם מרחוק, אבל העמקה. המון המון עומק, אתם רואים, אני גם אפילו יושב עם דף, אני מגלה לכם. זה לא משהו שאתה קופץ ויורה, זה משהו שאתה יושב וחושב ומנתח. אחלה, זה חשוב. בסדר, אז אנחנו מדברים על התנהגות דיגיטלית ועקביות לאורך זמן, אמרנו איך בן אדם הוא תחת ביקורת, איך הוא מנהל כוח ונראות, הוא משתמש בפלטפורמה, הוא רוצה לקדם משהו אישי, או שיש בו משהו אחר, המשהו הזה יותר חושפני, יותר רגיש, או משהו שהוא נותן מרחק קצת ושליטתי. אוקיי? אני אגיד משהו רגע על רגשות. הרעיון הוא להתחבר לרגש של הבן אדם, הרגש חזק יותר מהקוגניציה. זה כאילו עוד איזשהו טיפ, ולכן כשאתה מזהה רגש אמיתי, אתה יכול לפעמים לראות שביטחון הוא לא תמיד שיקול דעת, ולפעמים זה יכול להיות מישהו פזיז, שקט ועומק, זה לא באמת תמיד אותו דבר, לפעמים זה איזשהו סימן שבן אדם רוצה קצת מרחק, להימנע, להסתגר, שוב, בעוצמות הקיצוניות, ורק אם זה חזר על עצמו, קריזמה, הרבה פעמים אנחנו נופלים בקריזמה, במיוחד שאת מדברת על הנהלות וכאלה, וואו, כבש אותי. אצלי זה כאילו כלל אדום, אם מישהו כבש אותי, סימן ש... לא אני רוצה להסתכל עליו עוד פעם. אני רוצה להסתכל עוד פעם, לא יכול להיות שאני נכבשתי ככה, כי זה לא אמיתי, ולקריזמה יש גם הרבה דברים שיכולים להיות שליליים. אוקיי? חשוב. זהו, אז רושם הוא רגע, ודפוס הוא תהליך, ורק התבוננות שממש מתמשכת חושפת תמונה מלאה. אוקיי? אז אמרנו, אין תכונות רעות, יש תכונות לא מנוהלות. יש פה, אתם רואים, שליטה ונרקסיזם ונוירוטיות. אני אגיד רק משהו אחד על נוירוטיות. אל תיקחו את זה רע, אוקיי? סליחה רגע על הזה, 7 באוקטובר וכאלה, הרבה מאוד הכל יהיה בסדר ולא שמנו לב. מה היה חסר? אנשים נוירוטיים. אנשים נוירוטיים, יש להם מה שנקרא ריאליזם דיכאוני, זה היכולת לראות את הסיטואציה בצורה המדויקת והאותנטית ביותר. דווקא אנשים חרדה, אם תחשבי, גם יש לזה היגיון. אבל הם רואים במשקפיים הכי פחות ורודים, והיה חסר המון אנשים כאלה, בכל מיני צוותים. וככה אנחנו מסתכלים על כל זווית יותר עמוקה ומורכבות של תכונה, אוקיי? אז מה שאחד יכול להיות כוח גדול בתכונה אחת, היא יכולה גם להיות אתגר משמעותי. הכל תלוי בקונטקסט, ואנחנו המון מנתחים את הקונטקסט. אוקיי, אנחנו כן מדברים גם על דגלים אדומים, אבל
אתם יודעים, אז זה יכול לקפוץ משהו כמו בן אדם לא יודע שיש אלימות מילולית ברשת, וזה קל לזהות. אבל לפעמים דברים יותר מוסווים, ובן אדם כאילו כזה פאסיב אגרסיב, אז אפשר לראות את זה. אתם רואים שיש לנו כל מיני מדרג, יש דברים שהם ממש אדומים, מניפולציות, שקרים שחוזרים על עצמם, זה כזה in your face, ויש גם דברים שאתה קורא אותם. כמה פרופילים שנפתחים במקביל, כמו שאמרת קודם, וזה משהו פה חשוד, כאילו זה קל יותר, אוקיי? אבל יש דברים שמחייבים עוד איזושהי התבוננות, או אפילו רק עושים סימנים, ואחר כך מחברים לתמונה, כאילו, יותר סיכון ניהולי, פחות סיכון חוקי או משהו כזה. מישהו שהוא ממהר למסקנות, כאילו קצת שונה ממה שהוא מתאר את עצמו. אנחנו רואים את זה גם בתגובות הרבה פעמים לפוסטים, שיש איזשהו פוסט, ואיך אנשים מגיבים אליו בעוצמה, ואתה אומר, וואו, מי זה הבן אדם הזה? למה העוצמה יצאה בצורה כזאת? שוב, זה הכל דרך אגב, כשאתה מנתח פרופיל אישיותי, אתה גם מסתכל על התגובות של האדם שאותו אתה מנתח, לכל מיני פוסטים אחרים. זה לא רק מה הוא כתב. לא, ברור. התגובות אליו, והתגובות שלו לתגובות אליו. בטח. שמלמדות הרבה מאוד. אין סוף דאטה, כבר אמרנו. אוקיי, אז הנה באמת מילה אחת על AI, כולם יכולים לחשוב, תשמע, אז אני מייצר פוסטים ב-AI ותמונות ב-AI, זה בכלל לא אני. אני חוזר רק לדבר המשמעותי ביותר. הבחירה עצמה זה ביטוי אישיותי חזק. יכלת לבחור תמונה אחת ולא את תמונה 2 ו3 צ'אט הציע לך, או כאן והציע לך, נכון? יכלת לבחור את הטקסט במבנה הזה, או עם איזה דגש כזה או אחר. זה בסוף עדיין יהיה אנחנו. ודבר נוסף, אני כבר שם לב, ויש כבר מחקרים ראשוניים על זה, ככל שהעולם נהיה יותר מלאכותי, artificial intelligence, יש יותר צורך אישיותי להביע את האותנטיות שלנו בתוך זה, להישאר אנושיים. אז אני לא מפחד מ-AI, ההפך. זה עדיין בחירות שאנשים עושים. אבל עדיין ה-AI עשוי לשבש לנו, או להדגיש דברים מסוימים, הוא ידגיש משהו כזה. או להחליש דברים מסוימים. זה לא אותו דבר. אתה חייב בתור איש מקצוע לקחת בחשבון שנכנס פה ה-AI, ואתה צריך אז לקחת עוד דאטה ועוד זה. אתם יודעים, שוב אני מזכיר לך, הוכיחו כבר שתמונת הפרופיל שלך מאפיינת האישיות שלך בטירוף. יותר מבחן אישיות, תשבי עכשיו שעה, אוקיי? Having said that, אני לא כותב דוח רק על סמך תמונה אחת. אני מסתכל על מלא טקסט ומטה דאטה וכאלה, כדי שזה יהיה עוד יותר מדע. אבל אני אומר, צריך לזכור שהאישיות זולגת. בסדר? זה בורח לנו, כי זה מי שאנחנו. אז גם ב-AI, בזהירות, תזכרו, זה עוד זווית, זה כלי משלים. אבל יש פה משהו כן שהוא יכול לתת. אוקיי. אוקיי? אז מה הבנו? מה למדנו בפרופיל האוטיסטי? לא, הבנו משהו בכל זה? אוקיי. איך נעזרים בזה בעיקר, אוקיי? אנחנו מדברים על מאפיינים בין אישיים של מנהלים, בסוף זה גורם מאוד משפיע, כדאי לקחת עוד זווית, הרי אתה לוקח פה החלטה כל כך משמעותית לטווח ארוך, תנשום רגע, ותגיד רגע, אולי עוד כלי, אולי עוד זווית, אני מרגיש טוב עם מה שזה, אולי אני מרגיש טוב מדי, אולי השיטה של עד עכשיו, גם בכל זאת אפשר היה לחדד עוד משהו, אז הנה עוד זווית, וזווית התנהגותית, אותנטית, מעמיקה, ואני מזכיר לכם שזה מרחוק, זה מאוד נוח לבן אדם, שהוא לא צריך לעשות עוד מבחן ועוד ראיון, במיוחד ככל שהזמנים שלנו מתקדמים, וזה מאוד פרקטי. זה נותן ערך אמיתי עם כלים אמיתיים של מה עושים עכשיו, ואיך בונים את זה לטווח ארוך. זה לא נשאר במקום הפסיכולוגיסטי, זה מאוד מדבר את השפה של הקורא. כן. אני חושבת שכשהיום, כשאנחנו בונים הנהלה ומראיינים אנשים, המקום הכי טבעי שכולנו הולכים אליו, בין אם אנחנו מנהלים מגייסים, או בין אם אנחנו מראיינים, או בין אם אנחנו פוגשים אדם במסגרת אבחון כזה או אחר, המקום הכי קל הוא הלינקדאין. ובעצם מה שאנחנו באים ואומרים, אל תסתפקו בנוכחות הדיגיטלית של איך האדם כתב את הלינקדאין, ואיזה תמונה הוא שם, ואיזה פוסטים הוא העלה, ומתי ובאיזו תדירות. תסתכלו על התמונה הכוללת שלו, כי ברוב המקרים יהיו עוד אינדיקציות ברשתות על האדם הזה, ודרך זה אנחנו רוצים לנתח את הפרופיל, נקבל תמונה יותר טובה, שהיא כלי תומך לכל הדברים האחרים שראינו. ראיונות אצל 10 מנהלים, אצל חברי הבורד, ממליצים, מבחנים כאלה ואחרים, case study שהוא הציג בפני הנהלה בחירה, אוקיי, מה בנוכחות הדיגיטלית שלו אנחנו לומדים עליו? אתה רוצה לדעת שעשית הכל. אתה רוצה לדעת שבעולם של היום ניצלת את כל האפשרויות שלך לפני שלקחת החלטה כזאת משמעותית. אז הנה כלי שפשוט כאילו מונח לפתחכם. אוקיי? אז דיברת על... כן, אז יש את הטולקיט. יצרנו לכם משהו סופר מעניין ורלוונטי ופרקטי, מעין כלי שתוכלו להתחבר אליו, ולעשות לפחות באופן ראשוני ככה קצת כזה ביג פייב על אנשים ברשתות וכאלה. שוב, עם המגבלה של תזכרו, ככל שזה נהיה רגיש יותר, מעמיק יותר, זה לא תחליף לאבחון מקצועי, אבל זה ייתן לכם את התחושה
שיש פה משהו אמיתי. יש שם דגש על טקסט, אולי קצת תמונות, אבל ממש ממש קצת מתוך העולם היותר מדעי, פרקטי, של איך לנתח אנשים לפי הרשת. אוקיי? אוקיי. זה הזמן שלכם, חברים, לשאול, משהו זה הזמן להגיד, לשאלות. אנחנו רואים תתקילו. פה את הנוטס בקטן, את כל הנוטס בצ'אט, אז והרגע... אז האמת שקיבלנו הרבה שאלות מעניינות. קודם כל אני אפתח בזה שגם קיבלנו הרבה מחמאות. דגנית כתבה, וואו, זה לגמרי פותח את הראש, וובינר מעניין מאוד, וובינר מעניין ומועיל. אז קודם כל תודה רבה, ריקי ודר, ממש היה מעניין. איחדתי כמה שאלות שנגעו באותם נושאים. אז שאלה שחזרה על עצמה הרבה, גם דפנה קינן, קרן שני, עומר מלכה, שאלו על הרבה פרופילים פרטיים, חסומים למעקב. אז מה עושים עם אנשים שהפרופיל שלהם סגור, וגם האם לגיטימי כמראיין לבקש להתחבר לפרופיל הסושיאל של המועמד? אז אני אגיד לכם, אני עובד עם כמה חברות ענק, בין היתר נגיד תקשורת ופיננסים. כן, יש הסכמים קיבוציים כבר, זה מופיע שם. חלק ממה שהיום אתה ממלא בקורות חיים שלך, או כשאתה מגנש לעבודה, יש להם ממש, אני מסכים ואני מוכן שיכנסו גם לרשתות, זה חלק מהתהליך. אז כן, וזה גם לא רק בארץ, זה בעולם המערבי ממש ממש קורה. אוקיי? אז א', כן. ב', כמו שאמרנו, פרופיל סגור, אנחנו לא נכנסים, לא בכוח, לא מבקשים זה, לא פורצים. תן לי את הסיסמה שלך, מה שנקרא. אני רק מזכיר לכם, אולי זה סימן א', גם לא רק מה שיש על בן אדם, אלא גם לפעמים מה שאין עליו, גם אומר עליו אישיותית, וכמה הוא זהיר, וכמה הוא עושה צעד אחורה, וכמה הוא מפריד בין עבודה לבית וכאלה. וגם, אם רוצים ממש עוד מידע וצריך עוד מידע, אז תפנו באמת לאיש מקצוע, כי אז מפחות מידע אפשר להפיק יותר. ושוב, גם זה במגבלה. אם הבן אדם הוא איזה יוצא מוסד ואין שום מידע, אז אנחנו לא מנתחים, אוקיי? זה לא קריאה בקפה. אבל לא צריך לפעמים, כמו שאני אומר, הרבה מידע כדי לנתח דברים משמעותיים ולהוסיף לתמונה משהו שלא ראינו. אוקיי. מתן, מה עוד? שאלות נוספות, גם 3 אנשים, קרן, דני ועוד בן אדם שהוא אנונימי, שאל ואמרו, נגעת על זה במהלך הוובינר, אבל מה באמת הקורלציה בין הניתוח האישיותי לבין המציאות? קרן כתבה, האם אנחנו לא מסתכלים בסובייקטיביות, השפעה של סגנון, נראות, המציאות שונה בעיני מתבונן. דני כתב איך נמנעים מהטיה סובייקטיבית או ניתוח יתר. כן, אז תראו, אני נגיד כשאני מלמד גם בפרופילאות העסקית, אז וגם בעוד סוגים של פרופילאות, של דיאגנוסטיקה התנהגותית, אחד הדברים הכי ראשיים שמלמדים זה איך להימנע מיוריסטיקות, איך להימנע מהטיית העיגון ותיקון, וכמובן הגדולה ביותר, הטיית האישוש. אתה מתחיל עם איזה כיוון, קלטתי את הבן אדם. עכשיו, אתה מתאים את כל הסיטואציה, גם אם היא לא נכונה לאבחון שלך, לאותו אבחון. אז אחד מהדברים שהפרופילאות עושה זה, שוב, צוברת עוד ועוד מידע, מנתחת מכל מיני כיוונים. אנחנו גם משתמשים ב-AI, אז AI יכול לאזן לך את הסובייקטיביות, וחלק יגידו, יעשה אותך יותר סובייקטיבי. תמיד ככל שיהיה גם פן אנושי, הרי גם AI נולד מתוך אבחונים אישיותיים, אז יהיה סובייקטיביות. אבל אם זה עוד זווית, ואם אתה יותר איש מקצוע, ואתה מודע להטיות, ויש המון המון דאטה, אז כל אלה ביחד מקטינים סובייקטיביות. אתה לא יכול להוריד סובייקטיביות לאפס, בואו נהיה כנים, אבל אתה יכול, אם אתה עושה את זה נכון, כי זאת מתודה אמיתית, להגיע לדברים הרבה יותר עמוקים ואותנטיים ממה שזה נראה. כן. אני חושבת שעוד פעם נציין שמדובר במדע שקיים למעלה מ-15-20 שנה. בוודאי. וזה לא משהו, אז אנחנו נותנים את הטולקיט, והוא רגע מאפשר לכם להסתכל ולהבין ולחדד דברים, אבל זה לא משהו שכל אחד מאיתנו מחר בבוקר יכול להיות פרופיילר. לא, אני 20 שנה השקעתי בזה. כן. וכל ההטיות האלה שאתה מדבר עליהם, והדרך להסתכל על הנתונים, והדרך לנתח את המידע, היא מקצוע. ועם העובדה שאנחנו, בדיוק המשפט הזה שהרגע אמרת של, ראיתי את התמונה שלו, הבנתי מי הבן אדם. זה מה שפרופיילינג לא עושה. לא עושה, ההפך. אם אתם רוצים להיות יותר קרובים לפרופילאות, לדיאגנוסטיקה התנהגותית אמיתית, תתחילו אני עכשיו לא שופט את הבן אדם לפי משהו X, אוקיי? כן. ויש פה שאלה מאוד מעניינת שאני חושב שריקי, את תשמחי לענות עליה. שאלו באיזה גיוסים זה נכון? מתי תשתמשו באבחון כזה ביום-יום? אז קודם כל זה רלוונטי לכל הגיוסים, בסדר? המשמעות של זה היא משמעות כלכלית, ומן הסתם כשאני
מגייסת מחר, לא יודעת, טלר לבנק, יכול להיות שאני כן צריכה להשתמש, כי יש פה היבט של אמינות וקונסיסטנטיות לאורך זמן, ומוחצנות, והרבה מאוד דברים שאנשים שנמצאים בתפקידים רגישים. אחד מהמקומות שבהם הייתי, טבע למשל, טבע עושה בחינות מאוד מעמיקות לרוקחים, מכיוון שהרוקחים נמצאים במגע ישיר עם תרופות וסמים, ולכן כתוצאה מהדבר הזה, הפרופיל האישיותי של האדם חייב להיות מאוד מעמיק. אז א', תלוי באיזה תפקיד. זה לא רק לתפקידים בכירים. אבל אנחנו אומרים שבתפקידים בכירים, ודיברנו על זה בהתחלה, מחיר הטעות. מחיר הטעות הוא כל כך משמעותי וגדול. לא רק אם גייסתי את הבן אדם הנכון או לא, אלא גם אם גייסתי אותו לסיטואציה הנכונה, לעובדה שהוא יסתדר עם החברים האחרים בחברי הנהלה, האינטראקציה שלו עם הדירקטוריון או הבורד, בכל התהליך הזה, מחיר הטעות הוא עצום, ואנחנו יותר ויותר רואים שהניסיון הקודם והסקילסט של הבן אדם, וגם אם הוא בא מאותה אינדסטרי, גם אם הוא עבר מחברת פארמה לחברת פארמה, זה יכול להיות פלופ מאוד גדול. אז שוב, הנוכחות הדיגיטלית וכלים נוספים לקבלת החלטה לא מורידים סיכון לאפס, אנחנו מדברים עליהם כעוד משהו בתהליך שאנחנו כדאי שנסתכל עליו עם הכוח הדיגיטלי העצום שיש לרשתות. יש שם המון המון כוח, אם אתה מסתכל על זה נכון. אני אגיד עוד משהו אחד, שגם במסות היום אנחנו עושים, בונים איזושהי טיפולוגיה של יש הרבה נשירה מוקדמת בתפקידים יותר נמוכים, ואז אתה בונה טיפולוגיה של אלה שכן נשארים, ואז אתה מחפש... מה הפרופיל שלהם? בדיוק, ואז אתה מחפש ברשת הפרופיל הזה, ווואי, אנחנו רואים כבר תוצאות מדהימות, כבר חסכנו מיליונים לחברות, רק לפי הפרופיל המיטבי של אותו נציג. מי הפרסונה המיטבית לתפקיד? אספנו הרבה מהם, בנינו אותו כאישיות אחת, ועכשיו אנחנו עושים reverse engineering ומחפשים אותו ברשתות. מדהים. אז הנה. תודה, יש לנו פה שאלה שחזרה על עצמה אולי הכי הרבה פעמים בצ'אט, אבל שנייה לפני שאני אשאל אותה, אני אגיד ששמתי בצ'אט את הלינק ללינקדין של הנטר, אתם מוזמנים להתחבר, אנחנו נעלה לשם גם הקלטות מתוך הוובינר, גם את הטולקיט ששיתפנו כאן בצ'אט, אז התחברו אלינו שם ללינקדין, והשאלה הזאת חזרה, אני חושב, קרוב ל10 פעמים במהלך הוובינר, איך אתם יודעים שאתם מנתחים את הבן אדם האמיתי? כי יותר ויותר טקסטים נכתבים על ידי AI או כותבי צללים. כן. יש הרבה אנשים שכותבים כאן שהם מעסיקים כותב צללים, או שהם יודעים שבכירים מעסיקים כותב צללים. אז איך אנחנו יודעים בעצם שאנחנו מנתחים את הבן אדם האמיתי, ואיך זה משפיע על האבחון? אז כמו בלוחמה אלקטרונית, אבי ז"ל היה איש של לוחמה אלקטרונית בתעשייה האווירית, זה כאילו, אתם יודעים, זה עולם כזה של, אני בונה מקם יותר טוב, ואז יש משהו שמתחמק מזה יותר טוב, אז אני בונה מקם שזיהה את ההתחמקות וזה. אנחנו בעולם, אנחנו המון ב-AI, אוקיי? יש לנו אייג'נטים וזה, אז אתה כל הזמן על זה, אתה צריך להיות על זה, ולראות איפה אתה עומד, אם יש לך מעט מידע, יש היום דרכים, אני אגיד ככה, לראות אם משהו הוא יותר אנושי או פחות אנושי, ואם משהו נראה מלאכותי, פה זה אולי באמת יותר מקום של איש מקצוע, אז אתה צריך להיזהר עוד יותר. אבל אני מזכיר לכם, יש הרבה רשתות, יש הרבה מקורות מידע, התמונות זה כן התמונות של אותם האנשים, וגם אם לא, זה בחירות שהם עשו. גם בן אדם שבוחר להשתמש בכותב צללים, זאת בחירה שלו, תזכרו. גם מה שלא נמצא, מה שאיננו, גם הוא אינדיקציה אישיותית, אוקיי? לא, אבל בסוף הכותב צללים הזה, ולכולנו, אם אין כותב צללים, יש מישהו שמייעץ לנו, אנחנו הרבה פעמים שולחים פוסטים לפני שאנחנו מעלים אותם לקולגות, חברים, מה דעתכם, איך זה נראה. אז אתה אדם שמתייעץ, זה גם אומר עליך משהו. לא, אבל בסוף, מעבר לזה, הטקסט מעיד על עצמך משהו. כי גם אם מישהו כתב לך את זה, אתה אישרת והעלית את זה. בדיוק, אתה אישרת כמו שאישרת את הפילטרים של אינסטגרם, אתה אישרת את הטקסט הזה. תבינו, אנשים בסוף, זה חוזר להיות האנשים, אוקיי? עם כל המסכות וכל הרבדים וכל הפלטפורמות וכל האייג'נטים, הבחירות הן שלנו. אז מעולה, תודה רבה חברים. היו עוד הרבה שאלות ואנחנו לא נספיק לענות על כולם. אנחנו נקרא אותם ונוכל להתייחס אליהם בפוסטים שלנו ובסיכומים שנשלח לוובינר. גם בטולקיט שלחתי את הקישור אליי מי שרוצה. כן. מעולה, כל האנשים שהיו פה בוובינר יקבלו גם הזמנות לוובינרים ולאירועים הבאים שלנו.
אז תודה רבה לריקי, תודה רבה לדר. תודה רבה לכם תודה. שעליתם והקשבתם, תודה שאירחתם ומקווים שהוספנו לכם ערך הבוקר הזה עם משהו קצת חדש ואחר. אני פגשתי את דר לפני 2.5 סביב נושא הפרופילאות עסקית באיזושהי חברה. מאז אני מרותקת לנושא הזה, אז אני מקווה שזה עניין גם אתכם באותה מידה. לגמרי. תודה, ושיהיה לכם ממש יום כיפי וטוב ונעים. ביי ביי. ביי.